אנחנו נשב על כרית, או על בולסטרים יש לכם. רק ככה להגיד לכם שמתחילים לדבר על לפתוח מכוני כושר ומקומות סגורים של תרגול. האמת שאני עדיין לא ממהרת לפתוח, אני מחכה לראות עוד שבוע, לראות מה הולך לקרות, ולפי זה אני אשלח לכם את ההזמנה הביתה, לא בזום. בכל מקרה, כל הציוד שלנו עבר כביסה וחיטוי, אבל אני בכל זאת אמליץ לכם, אני אתן לכם הוראות בדיוק איך להגיע וכמה תלמידים בשיעור, זה לא יוכל להיות כמו שזה היה עד היום, שכולם באים מתי שהם יכולים, אלא ממש בתיאום מראש, כי המקום מוגבל מבחינת המטר אחד מהשני. אבל כשיגיע הזמן אני אדבר איתכם על זה. אז אוקיי, שיהיה יום עצמאות שמח, ואנחנו נתחיל בתרגול לדין, אז אנחנו נשב בישיבה הנוחה, כל אחד בישיבה הנוחה שלו, אפשר בסווסטיקה אסנה או בישיבה מזרחית בשוק האסנה. נתקין את עצמנו, ניקח את האור מעל הישבנים אחורה והצידה, וניטע את עצמות הישיבה בתמיכה שלנו. ערים מודעים אל מנח כפות הרגליים על האדמה. נהפוך את השוקיים לכבדות, את הברכיים לכבדות, את הירכיים. האגן כבד שוקע אל הבולסטר, או אל התמיכה שלכם, הכרית או הספה. מעצם הזנב נצמח כלפי מעלה לכיוון כתר הראש. העורף והראש הממשך לעמוד השדרה. נעצום את העיניים, נאפשר לעצמנו להתכוונן בנוחות, בני נוחות. אני ערים ומודעים אל התחושה הכללית שיש לנו בכל הגוף כולו. ערים ומודעים אל הנשימה. נאפשר לנשימה לנשום את עצמה. נתבונן בתנועה העדינה שהנשימה יוצרת אצלנו בגוף. ונשמות כל רצון וצורך לשלוט בה, לכוון אותה. נמשיך לסובב מעט את הכתפיים לאחור מבלי לכווץ את השכמות. בעדינות רבה מבלי לקרוס בגב נניח את כפות הידיים במרכז בית החזה. נצמיד את האגודלים אל מפתח הלב ונמשיך לשחרר את הכתפיים את המרפקים לכיוון האדמה. הרי המודעים אל המגע שבין שתי כפות הידיים. הרי המודעים אל המגע של האגודלים עם החזה, עם מפתח הלב, עם הסטרנום. נאפשר לעצמנו להתבונן במחשבות שבאות והולכות ולא מניחות. נניח להן. ננשום שלוש נשימות עמוקות יותר. כל שאיפה עמוקה יותר מהשאיפה הקודמת. כל נשיפה חופשייה משחררת יותר מהקודמת.
אחרי הנשיפה השלישית, בעדינות רבה נניח כפות ידיים על הירכיים. נפקח בעדינות רבה את העיניים ונחזיר את עצמנו חזרה. אז ערב טוב, אנחנו נתחיל בשכיבה על הגב, אז נניח את הבולסטר בצד רגע, או את הכרית שלנו, אפשר להניח סמיכה מתחת לראש, זה יכול להיות לכם טיפה יותר נעים, שיש תמיכה לראש, משהו רך. לא תמיד אנחנו מניחים סמיכה מתחת לראש, אבל הערב אנחנו נניח. אני מניחה את הסמיכה מתחת לראש, ועם הידיים אני אוספת את האור שעל גבי העורף ואת השיער, ואני מניחה את הראש במרכז הסמיכה, או במרכז הכרית. ואז אני עם הידיים טיפה לוקחת את האור שעל גבי המותן מכיוון האגן, מסובבת את האגן מכיוון העקבים, ואני אשר את הרגליים לשבסנה רחב יותר, כך שהרגליים שלי בפיסוק יותר רחב מהשבסנה הרגיל שלנו. והזרועות, אני טיפה מרימה אותם מעבר לקו הגובה של הכתפיים, אבל אם אתן מרגישות או מרגישים שזה יוצר לחץ ומתח על הכתף, אז תורידו מעט את הגובה של הזרועות לגובה הכתפיים, או אפילו טיפה יותר נמוך. אחרת, אפשר טיפה להרים את הזרועות אם אין שום כאב, והמנח יכול להרגיש לכם נעים וטוב. נעצום את העיניים, ונאפשר לכל הגוף כולו לשקוע כבד אל האדמה. הצלעות, המותניים, אזור הכליות, שימו לב למנח האגן. לפעמים דווקא בשכיבה על הגב עם רגליים ישרות, חלק מכן אולי עלול להרגיש תחושת נחת או התכווצות במותן. תנסו לרגע להניח לזה, אלא אם כן אתם מתחילים להרגיש שזה כאב צבי ואז תכופפו את הרגליים. אחרת, אתם תראו שעם הזמן, הפונקציה של הזמן בתרגול היוגה הוא מאוד, מאוד חשוב לנו, כי הזמן מאפשר לגרביטציה ולגוף לשקוע, להרפות, לשחרר ולשבות. ערות ומודעות או ערים ומודעים אל התחושה הכללית שיש בכל הגוף כולו, מכפות הרגליים ועד כתר הראש. אל המחשבות, אל הרגשות, נניח להם להיות כמו שהם. נניח לכל רצון, כל צורך, לכל אמור, לכל צריך, להישמת, להשתחרר. אז לאט ובעדינות, אני אצמיד מעט את הרגליים מפיסוק רחב לפיסוק פחות רחב, ואני אכופף את הרגליים שלי. אני אשאיר את הזרועות במצב אלכסוני אחורנית ולצדדים. אני אנשום שאיפה ובנשיפה, אני אוריד את שתי הברכיים אל האדמה. כשהורדתי את שתי הברכיים אל האדמה ימינה, אני אלחץ את החלק הפנימי שכף רגל שמאל אל תוך האדמה, תוך כדי הפעלה של צד האגן השמאלי שלי פנימה, ואני אתארך עם הזרוע השמאלית שלי בצורה אלכסונית הצידה, ואני סובב את הראש ואת המבט על קצות אצבעות יד שמאל. כך שאני יוצרת התארכות אלכסונית, התארכות של האגן הרחק מהמותן, ואתם יכולים להרגיש את אזור הצלעות בצד שמאל כשאתם יוצרים את ההתארכויות האלה. לנשום נשימות מלאות, שאיפה, נשיפה נחזור חזרה למרכז. תשימו לב להרגשה בין צד ימין לצד שמאל.
ננשום שאיפה ובנשיפה נוריד את שתי הברכיים שמאלה. אז אני לוחצת את החלק הפנימי של כף רגל ימין אל תוך האדמה, מפעילה את צד האגן הימני שלי, מכניסה אותו פנימה, ומתארכת עם הזרוע הימנית שלי הצידה. מתארכת עם הזרוע השמאלית הימנית שלי, סליחה, הצידה, בצורה אלכסונית, ואני אפילו מסובבת את העיניים לכיוון קצות אצבעות יד ימין. מפעילה את האצבעות כך שאני יוצרת התארכות של כלוב הצלעות הרחק מהמותן, הרחק מהאגן. שאיפה, ובנשיפה נחזור חזרה למרכז. בואו נעשה את זה עוד פעם אחת לכל צד. אז ננשום שאיפה, ובנשיפה אני מורידה את שתי הברכיים ימינה, אני לוחצת את החלק הפנימי של כף רגל שמאל אל תוך האדמה, כך שאני מכניסה את צד האגן השמאלי שלי פנימה, מורידה את הערך, ארבע ראשים שלי לכיוון הברך השמאלית, ומתארכת בו זמנית עם קצות אצבעות יד שמאל, בצורה אלכסונית, מסובבת את הראש, מסתכלת על קצות אצבעות יד שמאל שלי. תנשמו נשימה היקפית מלאה. ונחזור חזרה למרכז. ננשום שאיפה ובנשיפה נוריד את שתי הברכיים שמאלה, נתארך עם הזרוע הימנית שלנו הצידה בצורה אלכסונית, ונדחוף את החלק הפנימי של כף רגל ימין שלנו. תודה. נחזור חזרה למרכז. שומעים אותי? אוקיי. לא, סליחה על התקלה. נחזור את הרגליים וננוח רגע. נכופף את הברכיים ימין ושמאל, וקצת נחזור על מה שעשינו שבוע שעבר ביום ראשון. ניכנס לווריאציה של סופטה פדנגוסטאסנה 1, עם רגל של הרצפה, שנשארת על הרצפה כפופה. נקרב אלינו את ברך ימין, נשלב אצבעות ידיים מאחורי הרך הימנית, וניישר את הרגל הימנית כשהבעונות מותחות כלפי מעלה. נכופף את העקב, נכופף את הברך ונמתח את העקב הימני למטה. בואו נעשה את זה מספר פעמים. ותשלבו את התנועה שלכם עם הנשימה, כך שהתנועה הופכת להיות איטית בדיוק כמו הנשימה שלכם. מי שרוצה ומרגישה שזה, או רוצה ומרגיש שזה נכון לו, יכול ליישר את העקב השמאלי קדימה, ליישר את הרגל השמאלית. מי שרוצה או רוצה ללכת עם זה קצת יותר הלאה, יכול לשחרר את הידיים לצדדים ולהמשיך את התנועה מבלי להחזיק את הרגל. בפעם הבאה שאתם מיישרים את הרגל שלכם למעלה, תמתחו את העקב הימני למעלה, ואז נכופף את הרגל. שאיפה, נשיפה. שאיפה, נשיפה. עוד פעם אחת, תשימו לב לשינוי בתחושה, ועל איזה אזורים התנועה הזאת מאפשרת לכם להרגיש את הרגל. מפה נשחרר, ניישר את הרגליים וננוח רגע. אני כופף את הברכיים, ישיר את הרגליים, את כפות הרגליים על האדמה. אני אקרב אליי את ברך שמאל ואני אשלב אצבעות ידיים על הרגל השמאלית. ואני מיישרת את רגל שמאל בפוינט, מכופפת בפלקס. ושוב, מי שרוצה או רוצה, יכול להניח לידיים לצדדים. פוינט, פלקס, לאט. עם הנשימה,
ואז שאתם מגיעים בפעם הבאה לרגל שמאל ישרה בפוינט, תהפכו את המנח של הרגל לדורסיפלקס, ואז נכופף, ניישר, נכופף, ניישר. שימו לב שאתם מפעילים את האזור של הליבה שלכם, ואתם לא גורמים לאזור של המותן והכליות להתכווץ. ההפך, אני ממש מפעילה את הליבה ודוחפת את הבטן אחורנית לכיוון הרצפה. זה מספיק. ניישר את הרגליים, זרועות לצדדים, וננוח רגע. שימו לב לתחושה ולהרגשה ולזרימה שנוצרה לכם בכל הגוף כולו. בעיקר באזור האגן. ואז נכופף את הברכיים, נתגלגל על הצד ונעבור לישיבה. אז אפשר לשבת על הכרית שלכם, אפשר לקחת ספוג אם יש לכם, או בולסטר, איזושהי כרית גדולה, כי אנחנו נשב בווירסנה. אז אני לוקחת לי את הספוג הלבן שלי שיש לי, אבל באותה מידה אפשר לקחת את השמיכה, או את הבולסטר, או כל דבר שטיפה ישמש לכם כהגבה. ואני אשב בווירסנה, אני עומדת על הברכיים, אני מצמידה את הברכיים אחת אל השנייה, ומניחה את הכרית בין הקרסוליים. ולפני שנתיישב, ניקח את האור מעל הישבנים אחורה, את האור, את שרירי השוק, נוציא החוצה ונשב. נשב בגב ארוך וישר. כתפיים לאחור, תשימו לב שאתם לא דוחפות את המותן קדימה, תכניסו מעט את קיר הבטן פנימה, ונשב בגב ארוך וישר. שימו לב למנח גב כפות הרגליים, עם הידיים תמתחו את הבעונות מעט לאחור, כך שאתם יוצרים מרווח בין הבעונות, ואתם מביאות מודעות אל המגע של הציפורניים שעל גבי הבעונות עם הרצפה. גב הקרסוליים על האדמה, ואני למעשה טיפה דוחפת את השוקיים עם הקרסוליים אל תוך האדמה, כך ש... אני בעצם מפעילה את הרגליים שלי, אני מפעילה את האגן. מפה אני אשלב אצבעות ידיים שאיפה, ואני אסובב את כפות הידיים שלי לפנים לשאיפה. נוריד את האגן למטה שאיפה, ובנשיפה נרים את הזרועות גבוה למעלה לתקרה. תסתכלו למעלה לתקרה ותראו שכפות הידיים שלכם מסובבות כלפי מעלה לכיוון התקרה. כן, אז אני שילבתי את אצבעות הידיים, ואני מותחת את הזרועות גבוה למעלה לתקרה, והמרפקים נעולים, והמבט ישר לפנים. שאיפה, התארכות, עצם זנב יורדת כלפי מטה, קיר הבטן, אני מכניסה אותה מעט פנימה, ואני ממשיכה להתארך עם הזרועות. שאיפה, ובנשיפה לאט ובעדינות נשחרר את הזרועות, נניח את כפות הידיים על הירכיים, ותשימו לב לתחושה, שיש לכם בכפות הידיים, בכתפיים. ואז נשנה את שילוב אצבעות הידיים, שאיפה. נסובב את כפות הידיים לפנים בנשיפה. כתפיים רחוקות מהאוזניים. אז אם אתם זוכרים, בשיעורים הקודמים דיברנו על ה-protraction, שאנחנו לוקחים את הזרועות קדימה ומרחיקים את השכמות מהמרכז, אז בעצם זה אותו מנח. אבל בו בזמן אני מרחיקה את הכתפיים, את השכמות מהאוזניים. כי באופן טבעי יש לנו את הנטייה להרים את הכתפיים אל האוזניים, אז בואו נוריד אותם. ננשום שאיפה, נלחץ את השוקיים, את גב כפות הרגליים לאדמה, ובנשיפה נרים את הזרועות גבוה למעלה לתקרה, וכשאתם עושים את זה, תשימו לב לשחרר את האגן, להכניס את קיר הבטן פנימה, ולהמשיך להתארך עם הזרועות גבוה למעלה לתקרה. עם כל שאיפה ניצור התארכות, הרחבה, עם כל נשיפה, נשחרר את האגן, את עצמות הישיבה, את עצם הזנב. שאיפה, התארכות, ובנשיפה, נשחרר לאט ובעדינות את הזרועות לצדדים. פשטי בדנזולי אסנה, אני משלבת את אצבעות הידיים מאחורי הגב, אני מגלגלת את הכתפיים לאחור, וזה בעצם ה-retraction, שאני לוקחת את הזרועות שלי אחורה, אני מצמידה את השכמות אחת אל השנייה,
הן מתקרבות יותר אל עמוד השדרה, אז אני משלבת אצבעות ידיים, אפשר גם לשלב רק את האגודלים, מי שלא יכולה לשלב את כל אצבעות הידיים, נגלגל את הכתפיים לאחור ונמתח את הזרועות שלנו אחורנית, כך שתשימו לב לתחושה בחלק הקדמי של הגוף שלכם לעומת החלק האחורי, איך העצמות הבריח, האזור שבית החזה מתרחב, בעוד שהחלק האחורי של הגב שלנו מתכווץ מעט. ננשום שאיפה, נתארך, נשיפה, נשחרר, נשנה את שילוב אצבעות הידיים. נגלגל כתפיים לאחור ונמתח את הזרועות שלנו לאחור. שאיפה, נשיפה, נרפא את האיברים הפנימיים, נרפא את הלסת, נרפא את הלשון. ובנשיפה נשחרר. נרים את הזרועות לאורד והסאסנה, הזרועות גבוה למעלה לתקרה, כף יד מול כף יד, תרימו את העיניים, תסתכלו על כפות הידיים שלכם, ותשימו לב שאצבעות הידיים כאילו מנסות להגיע לתקרה. הכתפיים גם פה, אני לא מאפשרת להם יותר מדי להתקרב אל האוזניים, אלא מרחיקה, יוצרת הרחבה של השכמות מהמרכז לפריפריה, ובנשיפה לשחרר. אנחנו ניכנס מפה לגרודה אסנה, לגומוקה אסנה, לתנוחת פרה. אז מי שקשה לה להגיע במנח הזה, אני מציעה לקחת רצועה, מי שקשה לה להגיע עם קצות אצבעות הידיים אחת אל השנייה, אני מציעה לקחת רצועה. אני אשב עם הגב, חצי גב אליכם, רק כדי שתוכלו לראות מי שלא מכיר או לא זוכרת את התנוחה. אז אני פותחת את זרוע הימין שלי לגובה הכתף, אני סובב את הכתף שלי פנימה ואני אניח את גב כף יד ימין לאורך המותן שלי מאחור בגב. ואז אני מגלגלת כתף ימין לאחור, ושוב מגלגלת כתף ימין לאחור, כך שאני, כל פעם כשאני מגלגלת כתף אחורה, אני בעצם יוצרת טווח יותר גדול של הכתף, ואני ארים את היד מעט כלפי מעלה. אני ארים את הזרוע השמאלית שלי למעלה לתקרה, ואני אוחז בקצות אצבעות יד ימין. עכשיו, מי שלא מגיעה, ואני בטוחה שיש כמה שלא מגיעות, אז אני לוקחת את הרצועה ואני מגישה ליד הימנית את הרצועה, ואני זוחלת על גבי הרצועה אחת כלפי השנייה. אוקיי, ונמשיך להתארך. מרפק שמאל שלנו מושך גבוה למעלה לתקרה. מרפק ימין, אני מושכת אותו כלפי מטה, אז אם אתם זוכרים, בשיעור הקודם עבדנו על הזרועות במנח הזה, זה בעצם אותה תנוחה, אותו מנח, ולאט ובעדינות נשחרר את הזרועות. נניח כפות ידיים על הירכיים, כתפיים לאחור, גב ארוך וישר. ואז נרים את הזרועות גבוה למעלה לתקרה, ותשימו לב לתחושה ולהרגשה. קיר הבטן פנימה. ונשחרר. אז נשאר לנו עוד צעד, את יד שמאל, אז אני פותחת את הזרוע השמאלית שלי הצידה, אני סובב את הכתף השמאלית מאחור לפני, ואני אניח את גב כף היד לצד המותן. ואז כדי קצת לשחרר את הכתף, אני לוקחת את כתף שמאל אחורה. מגלגל את כתף שמאל אחורה, וכשאני לוקחת את הכתף השמאלית שלי אחורה, השכמה השמאלית מתקרבת לכיוון עמוד השדרה. אז עם היד הימנית אני טיפה ירים את הזרוע השמאלית שלי למעלה, לכיוון הראש. נרים את הזרוע הימנית למעלה, מי שצריכה לא לשכוח לקחת את הרצועה שלה, או את הצעיף, ונכופף את המרפק וניתן ליד שמאל לאחוז ברצועה, או מי שמגיע, יכולה לאחוז בקצות אצבעות יד ימין. ואני ממשיכה להתארך עם הזרוע הימנית שלי גבוה למעלה לתקרה, קיר הבטן פנימה, כי תשימו לב שחלק מכם אולי מרגיש שהמותן טיפה מתכווצת בתוך המנח, זה חלק מהתהליך שהגוף יוצר, כדי שהידיים יגיעו אחת אל השנייה, אז המותן מתכווצת והיא מקצרת את הטווח. אז כך, שאני בעצם לא רוצה לכווץ את המותן, העבודה צריכה להיות של מפרקי הכתפיים ולא של המותניים. ונשחרר, נרים את הזרועות לאוד והסאסנה,
זרועות גבוה למעלה לתקרה, תשימו לב לתחושה, להרגשה ולטווח התנועה שאתן מגיעות עם הזרועות. ונשחרר. אנחנו ניכנס לגאודה אסנה, רק עם הפה לגוף העליון שלנו, אז אני מניחה את זרוע ימין מעל זרוע שמאל, ומלפפת את האמה על אמה. עכשיו, מי שלא מצליחה ליצור את המנח, יכולה להניח את כפות הידיים על הכתפיים, רק תשימו לב שהזרוע השמאלית מתחת לזרוע הימנית. ואז מפה, גם עם הידיים שלי כאן, וגם עם העמוד שלי בשילוב, אני טיפה מורידה את המרפקים למטה, ומחליקה את המרפקים למעלה. עכשיו, אני לא מקערת את הגב, אני רק נותנת לזרועות שלי לנוע, ואני לומדת לראות את היחס בין הזרוע שלי לכתפיים ולשכמות. כי בעצם ראש הזרוע שלי, חלק מהמפרק שלו עם הכתף, זה השכמה. הקשר הזה בין הזרוע לבין השכמות שלנו, ותשימו לב לתנועה שאתן יוצרות. ואז נשחרר, נניח ידיים על הירכיים, תשימו לב לתחושה ולהרגשה ברצועת הכתפיים שלכם, נרים את הזרועות באורדווסטאסנה, תשימו לב לתחושה ולהרגשה, מאוד חשוב לנו לשים לב להתפתחות בתוך התנוחות, ונשחרר. אז אם הזרוע השמאלית הייתה מקודם מתחת לזרוע הימנית, אז עכשיו זרוע ימין מתחת לזרוע שמאל, ואנחנו חוזרים על אותה תנועה, מרפקים למטה, מרפקים למעלה עם השאיפה או הנשיפה. תשימו לב שהתחושה היא מאוד שונה בין צד לצד. צד אחד הוא אולי יותר גמיש, צד אחד הוא בעל יותר תנועה. הגוף שלנו לא כל כך סימטרי, הוא לא סימטרי, הוא לא כל כך, הוא לא סימטרי והוא לא יהיה סימטרי, כי זה ככה זה להיות בגוף פיזי. ואז נשחרר, ונרים את הזרועות פעם נוספת לאורדווסטאסנה. מצוין. ואז נשחרר את הידיים, אנחנו נשחרר עכשיו את הרגליים שלנו מהישיבה, אז אני מביאה את עצמי קדימה, לוקחת את שתי הרגליים הצידה, ומתיישבת חזרה על הספוג, מיישרת את הרגליים לדנדאסנה. אז אני מיישרת את הרגליים לדנדאסנה, מאוד בזהירות על הברכיים, קצת מעשה את הברכיים, כי אני בטוחה שחלק מכם ככה קצת מרגישה את האזור אחרי שכופפנו אותם. מפה אנחנו ניכנס לבדקונאסנה, תנוחת הפרפר, אז אני סובב עם הפנים אליכם, ואני יושבת בתנוחת פרפר, אבל תנוחת פרפר רחוק יותר מאשר התנוחה הקלאסית שבה אנחנו מקרבים את העקבים אלינו. אנחנו נשב בתנוחת פרפר שהרגליים הם במרחק מהמפסעות. אז מהמקום הזה להתארך טיפה קדימה. עכשיו הגב עגול, אני לא מנסה להתארך עם הגב, אני לא מנסה להוריד את הברכיים, אני איך שאני, כמה שיש לי את הפתיחה, זה לא משנה. אני אניח כפות ידיים, גם אם הן תהיינה פה או יותר קרובות אליכם. תשימו לב לעגל את הגב ולא לנסות ליישר אותו. וננשום אל הצלעות, ננשום אל הגב. ובנשיפה הבאה ננסה טיפה לרדת יותר. שוב, המטרה היא לא להוריד את הראש של כפות הרגליים, המטרה כרגע זה פשוט להניח לזמן, לגרביטציה, לעשות את שלהם, ולהשפיע על הגוף. ואז קצת התארכות אלכסונית. אני אניח את יד ימין לצד הברך הימנית, ואני אתארך עם הזרוע השמאלית שלי ימינה. ואני נושמת אל כלוב הצלעות בצד שמאל. מרחיקה את הכתפיים מהאוזניים. צועדת עם הזרועות שלי חזרה למרכז, תשימו לב לשינוי. אני אניח את יד שמאל לצד הברך השמאלית, ואני אתארך עם הזרוע הימנית שלי מעט שמאלה. אני נושמת אל כלוב הצלעות בצד שמאל. מרחיבה את אותם שרירים בין ציליים. גם אם אתם לא מגיעים נמוך, אתם לא חייבים לרדת, תגיעו עוד לנקודה שבה היד יכולה לנוח, ומשם תנסו טיפה ליצור התארכות. לא במתח, לא בכוח. ואז נחזור חזרה למרכז,
ונזדקף. אז עכשיו, כמו שאמרתי, הגוף שלנו לא סימטרי, אז אנחנו ניכנס לתנוחה לא סימטרית. אני מקרבת אליי את העקב הימני למפסעה, ואת העקב השמאלי הוא יהיה מעל הבעונות של רגל ימין, כך שבעצם אני בתנוחת הפרפר, אבל לא סימטרי. רגל אחת קרובה, רגל אחת טיפה יותר רחוקה, ואז אני אתארך מעט קדימה. שוב, אני אומרת להתארך, אבל אני לא מתארכת, אני מאפשרת לגב להתעגל, והראש משוחרר. ותשימו לב לתחושה השונה מהמנח הקודם, שהוא היה סימטרי למדי. ניקח את יד ימין שלנו לצד ברך ימין, נתארך עם הזרוע השמאלית שלנו ימינה. נחזור חזרה למרכז, תשימו לב שמשהו משתנה תוך כדי. נניח את יד שמאל לצד הברך השמאלית ונתארך עם הזרוע הימנית שלנו שמאלה. ננשום אל כלוב הצלעות. ונחזור חזרה למרכז. נזדקף ונשנה את הרגליים. אז אני לוקחת את רגל שמאל יותר קרובה אליי ואת רגל ימין קצת במרחק, עקב לצד הבעונות, אני מתכופפת מעט קדימה, רוכנת מעט קדימה. אם קשה לכם אולי, תנסו עם קוביות או שרפרף קטן, להניח את הידיים על השפרף, זה גם בסדר גמור. בכל מקרה, אל תחפשו להתארך עם הגב, תאפשרו לגב שלכם להישאר עגול. ואז אני אניח את יד ימין לצד הברך הימנית, ושוב אני מתארכת מעט שמאלה, ימינה סליחה. מתארכת חזרה לפנים. לוקחת את הגוף מעט שמאלה, יד שמאל תומכת ברצפה כדי שאני לא אשקע לגמרי, ויד ימין יוצרת את ההתארכות של כלוב הצלעות בצד ימין. תנשמו אל הכליות ותאפשרו לנשימה שלכם להיות מלאה יותר, מודעת ומלאה. ואז נחזור חזרה למרכז, ידיים מתחת לכתפיים, נזדקף ונצמיד את כפות הרגליים אחת אל השנייה. אז הצמדנו את כפות הרגליים אחת אל השנייה ונקרב אותן הפעם יותר קרוב אלינו, כמו שאנחנו עושים בדרך כלל בפרפה. לא חייבים שהרגליים תיגענה לאדמה. בואו נשלב את אצבעות הידיים מתחת לבעונות, ונשב קצת בגב ארוך. אין צורך להכניס את הגוף לאיזה שהם מתחים או מתיחות לא נעימות. מצוין. ומפה אני משחררת, ואני אשב באופה ויסטה קונאסנה, תנוחת הפיסוק הרחב. אבל אנחנו לא נשב בווריאציה שבה הרגליים שלנו תהיינה בפיסוק רחב מדי, אלא אני יוצרת פיסוק. אם יש לכם איזושהי עיקרית או סמיכה, זה יהיה טוב, להניח לפניכם. אוקיי, אז אני יושבת בפיסוק לא רחב, לא רחב. זה לא אופה ויסטה שבה אנחנו ממש מפסקים את הרגליים. אתה נגעת בזה, בטח קיבית. הרבה תקלות טכניות היום, סליחה. אני מחזיקה את השמיכה עם הידיים, אני מניחה אותם. אני ארים טיפה את הראש למעלה שאיפה, אני אתארך קדימה, אבל כשאני אקח את השמיכה חזרה אליי, אני שאיפה אני מתארכת, נשיפה אני מביאה את השמיכה אליי. ואני לא מנסה ליישר את הברכיים יותר מדי, אני פשוט מאפשרת לתנועה להתרחש. ואז אני עוצרת במרכז, יד ימין שלי תנוח על השמיכה, זרוע שמאל שלי, אני לוקחת אותה אחורה, ובעצם אני לוקחת הזרוע הימנית שלי לאורך הרגל השמאלית וזרוע שמאל לאחור, שאיפה,
ובנשיפה אני חוזרת למרכז, ואני מחליקה עם יד ימין לאורך הרגל הימנית וזרוע שמאל מעל האוזן. תשימו לב לפתיחה בכלוב הצלעות בצד שמאל. שאיפה, אני מזדקפת ומחליקה חזרה עם השמיכה לאורך הרגל השמאלית. עכשיו, אני לא מנסה להביא את, את הגב שלי מעל הירך השמאלית, אלא קצת יותר באלכסון, יותר לכיוון מרכז הגוף. וחזרה, נעשה את זה פעם נוספת, ימינה, שאיפה, חזרה, ואני אחליף ידיים, אז אני לוקחת את הזרוע השמאלית שלי לאורך הרגל השמאלית, ומתארכת עם הזרוע הימנית מעל הראש, יוצרת פתיחה בכלוב הצלעות בצד ימין. שאיפה, אני לוקחת השמיכה חזרה, וזרוע ימין נמשכת אחורנית, זרוע שמאל לפנים, ופה אתם ממש יכולים לראות שאני לא מביאה את הגב שלי מעל הערך הימנית. וחזרה, שאיפה. נשיפה. אחרון. למרכז. אז אני מחזיקה את השמיכה, שאיפה, מרימה מעט את הראש, מתארכת קדימה, מכניסה את קיר הבטן, מעגלת את הגב, מושך את השמיכה אליי. שאיפה חזרה. נשיפה למרכז. עוד אחד. שאיפה חזרה. עכשיו, אני מקווה שיש לכם יותר מקום, קצת מקום, כי אנחנו ניקח את השמיכה שלנו שמאלה אל הרגל השמאלית, ואז אני מושכת את השמיכה לאורך הרגל השמאלית אליי, ואז אני מחליקה עם הזרועות שלי ימינה לאורך הרגל הימנית, ואני יוצרת עיגול גדול. מושכת את השמיכה לאורך הירך השמאלית, דוחפת את השמיכה לאורך הירך הימנית, ויוצרת עיגול גדול. בואו נשנה כיוון, אני לוקחת את השמיכה אליי, ומושכת, דוחפת את השמיכה לאורך הירך השמאלית, מנקה את הרצפה, ומושכת את השמיכה אליי, דוחפת את השמיכה קדימה, מתארכת, ועכשיו, אם לפעמים אנחנו יוצרים את התנועה הסיבובית של הירך ביחס לאגן, עכשיו האגן יוצר את התנועה הסיבובית ביחס לגב. מצוין. ונחזור חזרה למרכז. אז אני עדיין יושבת על הספוק שלי, אנחנו נשלב אצבעות ידיים, בדן ג'וליאסנה, ונמתח את הזרועות למעלה. ותשימו לב עכשיו לתחושה ולהרגשה, אחרי שקצת התנועה עוזרת לנו לשחרר את המפרקים. שאיפה, התארכות, נשיפה, נסובב את הגב שמאלה. נשחרר את הידיים מאוד בעדינות ונניח את הידיים לשני צידי הירך. שאיפה, נשיפה, פיתול מימין לשמאל. שאיפה, התארכות, נשיפה, נרים את הזרועות ונחזור חזרה למרכז. נשלב את שילוב אצבעות הידיים, נסובב כפות ידיים למעלה לתקרה. שאיפה, התארכות, נשיפה, מעל ירך ימין נסובב את הגב. בעדינות רבה אני משחררת את הידיים, מניחה אותם לצד הירך הימנית, ויוצרת פיצול משמאל לימין. כתפיים לאחור, שאיפה, נשיפה, אני מרימה את הזרועות חזרה, וחוזרת חזרה למרכז. נשחרר רגע את הידיים, נניח אותם לצידי האגן, כתפיים לאחור, גב ארוך וישר, תורידו את אחורי הריחיים לאדמה, אבל בלי ליצור מתח באזור הברכיים. הברכיים שלנו רפויות ולא כל כך בטוחות כמו בתדסנה. ושוב אני מרימה את הזרועות למעלה, משנה את שילוב אצבעות הידיים, מתארכת עם הזרועות גבוה למעלה לתקרה שאיפה, נשיפה מסובבת את הגוף ימינה. מסובבת את הגוף ימינה, מתארכת למעלה, עובדת עם הרגל השמאלית כשאני משחררת את הזרועות לצדדים, ומניחה את הידיים לשני צידי הירך הימנית. שאיפה ופיתול מעט משמאל לימין. שאיפה, אני דוחפת את ירך ימין אל האדמה, מרימה את הזרועות חזרה למעלה, וחוזרת חזרה למרכז. נשלה את שילוב אצבעות הידיים, שאיפה.
נסובב את הגב מעל ירך שמאל, נדחוף את אחורי ירך ימין אל האדמה, ונסובב עוד את הגב מימין לשמאל, נשחרר את הידיים מבלי להקפיץ אותן, קצות אצבעות הידיים לצידי האגן, נסובב את הגב שלנו מימין לשמאל. תשימו לב לנשימה שלכם. שאיפה, אני מרימה את הזרועות חזרה, חוזרת חזרה לאודווהסאסנה, ונשחרר את הידיים. אני מניחה את השמיכה בצד, ואני אצמיד את הרגליים, ונשב רגע בסבסטיקה אסנה, נניח כפות ידיים על הירכיים, גב ארוך וישר. אוקיי, מפה אנחנו קצת נעבור לשכיבה על הגב, אנחנו נשכב בסופטה ויראסנה. עכשיו, סופטה ויראסנה זו תנוחה ככה קצת טריקי לחלק מאיתנו. אם יש לכם כיסא, זה טוב, כדאי לקחת כיסא. בואו נעשה את זה על כיסא. בואו נעשה את זה על כיסא. אז אני לוקחת כיסא, זה יכול להיות כיסא מטבח, כיסא, כל כיסא, לא חייבים כיסא יוגה. ואני לוקחת לעצמי שמיכה לברכיים, רק כדי שזה יהיה לי נעים יותר. ואפשר לקחת בולסטר, אבל בעיקרון, אם יש לכם קובייה, זה גם טוב, אם אין לכם בולסטר, או איזושהי כמה שמיכות מקופלות אחת על השנייה, או כמה קריות, מכיוון שפה אנחנו ניקח גם קובייה לראש. אני אשב בוויראסנה. מזמן לא ישבנו בוויראסנה. אז מוויראסנה אנחנו ניכנס לסופטה ויראסנה על כיסא. הכיסא יהיה מונח, הדופן של המושב יהיה מונח מתחת לשכמות. אז אני מתארכת, ואני מניחה את השכמות, ואני אניח את הראש על הקובייה, ואני אוחס עם הידיים בכיסא. עכשיו, הרגליים שלי דוחפות את הרצפה, ואני מסובבת את הזנב פנימה, קדימה, לכיוון התקרה. והשוקיים דוחפות את הרצפה. והאגן טיפה מתרומם, ומהמנח הזה אני טיפה יוריד את האגן, אבל אני ממשיכה את כיוון התנועה של האגן למעלה. אפשר להחזיק את הכיסא מהצדדים, את המשענת. אם אין לכם משענת, אפשר לתפוס את המרפקים ופשוט להמשיך להתארך עם הזרועות. הראש נח בתוך המנח, הזרועות טיפה עובדות, והרגליים עובדות. תשימו לב לא לכווץ את המותן. ולהמשיך להוריד את האגן. ותשימו לב לנשימה שלכם מתרחשת. ננשום שלוש נשימות עמוקות יותר. כל שאיפה עמוקה יותר מהשאיפה הקודמת. כל נשיפה חופשייה משחררת יותר מהקודמת. ואז לאט ובעדינות נשחרר את הזרועות שלנו, נניח אותן בצידי הגוף על המזרן, בעדינות רבה נרים את הראש, נרים את עצם החזה ונזדקף. מצוין. נרקון קדימה על כפות הידיים, ונשחרר את הרגליים שלנו דרך הצד, ניישר את הרגליים חזרה לדנדאסנה. עקבים דוחפים קדימה, קצת נשחרר את הברכיים, אפשר. אני בדרך כלל עם החלק החיצוני של כפות הידיים, אני ככה מעשה את השני צידי הברכיים, את החלק הפנימי והחלק החיצוני, וככה קצת משחרר את הרצועות מהאוויר האסנה. אוקיי? ומפה אנחנו ניכנס לסופטה בדה קונה אסנה. אז למי שאין
בולסטר, לא קרה כלום, אפשר לקחת שתי סמיכות, לגלגל אותן אחת על השנייה, או שלוש סמיכות, כמה סמיכות שיש לכם, וקרית, ואז פשוט ליצור מהסמיכות בולסטר, מעין גליל גדול. מי שיש לה בולסטר, מוזמנת להשתמש בבולסטר שלה. מי שיש לה רצועה, מוזמנת לקשור את הרגליים שלה, בדיוק רביד. ואנחנו נצמיד את הרגליים לפרפר ונקשור את עצמנו בסופטה בדה קונאסנה. ובסופטה בדה קונאסנה אנחנו קצת נתרגל פרניאמה, קצת נתרגל נשימות. אז אני מקווה שכולם שומעים אותי טוב, ואם לא, תרשמו שם, אתם יכולים גם לרשום לי בוואטסאפ, כי הטלפון לידי ואני יכולה לראות. ואנחנו נשכב על הגב, על הקריל, על הגליל שלנו, תשימו לב שאם יש לכם בולסטר קשה יותר, אז רצוי שהחלק התחתון של הצלעות, האזור של הכליות, הוא זה שיהיה בתמיכה על הבולסטר, משם. כך שהמותן היא תהיה באוויר, ולמעשה כמו גשר תלוי, יש לה מקום לתנועה. עצם הזנב שלי מסתובבת קדימה לכיוון העקבים. אם יש לכם רצועה, תשימו לב שהרצועה לא יושבת באזור המותן או הסקרום, אלא קצת יותר למטה לכיוון עצם הזנב. ותקחו עם הידיים את השמיכה שלכם, תסדרו את הראש על השמיכה, הידיים לצדדים בגובה הכתפיים, אלא אם כן זה יוצר מתח בכתף, אז טיפה תורידו את הגובה של הזרועות שלכם, כך שהכתפיים תהיינה נינוחות. אפשר לעצום עיניים אם אתם מרכיבות משקפיים כמוני, אז רצוי להסיר אותן, כדי לאפשר לגוף שלכם, כדי לאפשר לתודעה שלכם, לשקוע ולהרפות מכל מתח. אז כמו שאמרתי, עוד כמה רגעים אנחנו נתחיל בפרניאמה. התרגול הראשוני שלנו זה קודם כל להיות ערים ומודעים אל הנשימה, אל כל שאיפה ואל כל נשיפה. אתם יכולים תוך כדי לומר לעצמכם בצורה מנטלית, אני שואף, שואפת אוויר לתוכי, אני נושף, נושפת מתוכי, החוצה, את האוויר, את האנרגיה הקוסמית. ועם כל נשיפה תמשיכו להרפות מכל מתח, לאפשר לגב שלכם להיות נוזלי ולהתפשט לצדדים עם כל נשיפה. ועם כל שאיפה אנחנו אוספים את הפריפריה חזרה אל המרכז. השאיפות הן ארוכות ורוחביות, וגם הנשיפות. תחשבו על גל שבא אל החוף ומתמוסס לו על החול, ואז הוא חוזר חזרה אל הים והופך להיות שוב גל. כך גם הנשימה, כמו גל זורם. אנחנו נתחיל במספר נשימות יוגה מלאות. אנחנו ננשוף את האוויר החוצה, נרוקן את הריאות, נשיפה ארוכה, שאיפה איטית, עמוקה, מאזור הבטן, אל מתחת הטבור, נרחיב את שני צידי הצלעות לצדדים, נרים את האוויר גבוה למעלה לחזה, נרחיב את בית החזה לצדדים, נגביה אותו, מבלי לשקוע בחזה, נכניס את הבטן פנימה, ננשוף את האוויר מהבטן, נשיפה איטית, ארוכה, ממושכת, מלאה,
ננשוף את האוויר החוצה. 2, 3, נשימות רגילות. ננשוף את האוויר החוצה, נרוקן את הריאות. שאיפה איטית עמוקה, מאזור הבטן אל מתחת הטבור. נרחיב את שני צידי הצלעות לצדדים, נרים את האוויר גבוה למעלה לחזה. בית חזה מלא, רחב, גבוה ופתוח. מבלי לשקוע בחזה, נכניס את הבטן פנימה, ננשוף את האוויר, נשיפה איטית, ארוכה, ממושכת, מלאה. ננשוף את האוויר החוצה. 2, 3, נשימות רגילות. פעם נוספת. ננשוף את האוויר החוצה, נרוקן את הריאות. שאיפה איטית עמוקה, מאזור הבטן אל מתחת הטבור, נרחיב את שני צידי הצלעות לצדדים, נרים את האוויר גבוה למעלה לחזה. בית חזה מלא, רחב, גבוה ופתוח. בהכנסת הבטן פנימה, ננשוף את האוויר, נשיפה איטית, ארוכה, ממושכת, מלאה. ננשוף את האוויר החוצה. 2, 3, נשימות רגילות. שימו לב לתחושה, להרגשה הכללית. ואז לאט ובעדינות נפקח את העיניים, נסתכל בתקרה שמעלינו. נצמיד מעט את הברכיים אחת אל השנייה ונשחרר את הרגליים. ניישר את הרגליים וננוח רגע. שימו לב לתחושה ולהרגשה. ומכאן נכופף את הרגליים, נתגלגל על הצד, ונעבור לישיבה, לאט ובעדינות, כשהראש שלכם מזדקף אחרון. אנחנו נעבור למנח של סטו בנדה סרבנגאסנה, למעשה אנחנו גם פה נצטרך את הבולסטר או את הגלילי סמיכה או את הקריות שלנו. אני רק מסובבת את המזרן שלי כך שהוא יהיה... לצד הקיר, אני מקרבת את החלק הצר של המזרן אל הקיר. אם יש לכם קוביות או שרפרפים, או אם יש לכם איזושהי סמיכה או שתי סמיכות, אז הייתי מניחה סמיכה מקופלת באקורדיון, פשוט כדי שהסמיכה תהיה גבוהה יותר לצד הקיר. ואני לוקחת את הבולסטר שלי ואני מניחה אותו לצד הקיר. ואז אני אשב על הבולסטר, אני אשכב אחורנית, אז בשלב הזה הראש שלי אולי יגיע לרצפה ואולי בקושי לחלק מכן, אבל תשימו לב שגם הכתפיים לא על הרצפה כרגע. זה החלק הקשה של המנח, למצוא את המרחק ביני לבין הקיר, כי במנח שלנו אנחנו נדחוף את הקיר ואנחנו נחליק עם הכתפיים והשכמות אל האדמה כשהבולסטר ינוח מתחת לשכמות, לא מתחת למותן, כי מתחת למותן לאורך זמן זה יכאב לכם, אז לא כדאי. שימו לב שהבולסטר ממש נח מתחת לשכמות שלי, כן, והכתפיים נחות על האדמה והראש נח על האדמה. אני אקח אחורת איתך. אתה. כן. והבטן רכה והרגליים דוחפות את הקיר. עכשיו, אם אתם מרגישות או מרגישים שהסמיכה שלכם שמקופלת מתחת לעקבים היא לא מספיק גבוהה, אז אני הייתי ממליצה לכם לרדת בזהירות מהבולסטר, לקפל את הסמיכה קצת יותר כדי שהרגליים תהיינה בתמיכה גבוהה יותר. אז קיפלתי את הסמיכה שלי לחצי נוסף, ואני מניחה שמהמקום הזה
זה קצת יהיה לי יותר נכון מבחינת הבולסטר והרגליים. בידיים לצדדים. סטובנדה, סטובנדה סרוונגאסנה זה בעצם חצי תנוחת גשר, חצי תנוחת עמידת כתפיים, שבה הכתפיים פה הן מתגלגלות לאחור למעשה, ואנחנו בהכנה לעמידת כתפיים, ואנחנו לא ניכנס לשם היום. והרגליים דוחפות את הקיר, ואחורי הריחיים אני מורידה אותן לכיוון האדמה. הבטן נחה, האיברים הפנימיים, אני מאפשרת להם לשקוע אחורנית אל הגב, ואנחנו נשאל למספר רגעים בתוך המנח, בשהייה שקטה. תשימו לב, לפסק את הרגליים שלכם, לא להצמיד אותם. לא שזה לא נכון להצמיד אותם, אבל אנחנו כרגע מחפשים את התחושה של המרחביות בתוך התנוחה. תשימו לב לנשימה שלכם, איך היא משתנה. נשימות שקטות, נשימות רוחביות מלאות. תשימו לב למנח של החלק הפנימי של כף הרגל שלכם, ותדחפו את הכרית שמתחת לבוין הגדולה ואת הכרית שבחלק הפנימי של העקב. כך שאנחנו יוצרים לעצמנו את התנועה הסיבובית של הירכיים מבחוץ פנימה. ואם הרוחב של האגן, הפיסוק לא מספיק לכם, אז תפסקו טיפה יותר. לאט ובעדינות, נכופף את הרגליים ונניח כפות רגליים על הרצפה, ובעדינות רבה נחליק אחורנית, נחליק אחורנית, עד שהאגן יגיע לרצפה, ואז נניח את הרגליים ישרות או בשילוב על הבולסטר שלנו. אתם יכולים להניח את הרגליים ישרות, או לשלב אותם כמו בישיבה מזרחית. תשימו לב איך יתאים לכם יותר. נשנה את שילוב הרגליים. אז לאט ובעדינות נתגלגל על הצד הימני שלנו, נשאר רגע בטוחה ובריא. נקרב את הברכיים אל בטח הזה, נצטנף. ואז בעדינות רבה, בעזרת הידיים, נתמוך במזרן ונעבור לישיבה. אוקיי. מכאן אנחנו נשכב לשוואסנה, אז אפשר להניח בולסטר מתחת לברכיים, סמיכה מתחת לראש. אתם תשכבו לשוואסנה לאורך מספר דקות שאתם תרצו, מכיוון שזמננו קצת מסתיים, אז אני אפרד מכם בנמסטה, חג שמח, שנהיה בריאים ונדבר. נמסטה, אל תוותרו על השוואסנה. מה? זהו, נגמר.